יש ספר אחד שממשיך לדבר אלינו, גם כשנדמה שכבר שמענו הכל. לא כי הוא נותן תשובות מוכנות, אלא כי הוא מבין בני אדם, ואני מתכוונת לתנ"ך. אני מיטל הדדי, בת זוג, אמא ומורה לתנ"ך, ואני חיה ונושמת את הספר הזה. וככל שאני לומדת אותו יותר, אני מבינה עד כמה הוא מדבר אותנו. על פחדים, בחירות, עומסים, תקווה, אמונה בעצמנו ועוד הרבה יותר. לפני שנה עשיתי סדרה בנושא תהילים בגובה העיניים, שבו פירשתי כל יום פסוק אחד מתוך תהילים למשך 31 יום. ואז הגיעו ההודעות מכם להמשיך וגם קצת לשנות את הסדרה. רבים מכם אמרו לי שהם קוראים בספר תהילים, אבל הם לא מבינים מה הפרקים אומרים להם. ולכן בחרתי לעשות סדרה חדשה, ולקרוא לה כל הנשמה. בסדרה הזו אני פותחת את ספר תהילים, פרק פרק, ואני מציעה פירוש עכשווי בגובה העיניים. לפעמים פרק אחד בסרטון, ולפעמים אנחנו נחלק פרקים ארוכים לכמה נושאים, כדי באמת לעצור ולהעמיק. זה לא לימוד שמיועד רק למי שמגדיר את עצמו אדם מאמין, אלא זה לימוד לכל אדם שחי, מרגיש ומתמודד עם החיים עצמם. כי יותר ממה שהתנ"ך מנסה להסביר את אלוהים, הוא מבין בני אדם. אז בואו נתקדם צעד צעד. נלמד ונקשיב יחד למה תהילים אומר לנו. ואני הכי מזמינה אתכם להגיב, לשתף ולכתוב כאן גם את הפרשנויות שלכם. איזה פסוק נגע בכם, ואיפה הפרק אולי פוגש אתכם בחיים שלכם. כי תהילים לא נועד להישאר ספר סגור, הוא נועד להיפתח בינינו. אז בואו נתחיל. מי באמת מנהל את ההצגה, את החיים שלנו? האם זה הבחירות המודעות שאנחנו עושים, או שאנחנו פשוט נסחפים? נסחפים בזרם של ציפיות, של מה חושבים עלינו וכל הרעש מסביב. הפרק שאנחנו לומדים היום פותח בהבחנה די חזקה, שרובנו חיים לא מתוך בחירה, אלא מתוך סחף. זה תיאור כל כך מדויק של התחושה המודרנית. הרעיון הזה שאנחנו כל הזמן בתגובה, מגיבים להתראה בטלפון, מגיבים למשהו שמישהו אמר, מגיבים לחדשות, ובינינו חיים של תגובה הם לא באמת חיים של בחירה. וזה מוביל אותנו היום למקום קצת מפתיע. אנחנו צוללים היום לפרק הראשון של ספר תהילים. הידע הזה יכול להישמע קצת כבד או דתי, אבל אנחנו ניגש לזה בעזרת פירוש עכשווי, על חופש ועל תודעה. המשימה שלנו היא להבין איך הטקסט העתיק הזה הוא בעצם סוג של מפה לשתי דרכים לחיות. חיים עם שורשים עמוקים, לעומת חיים שפשוט מתעופפים עם כל משב רוח. ומה שבאמת מדהים פה, זה שהפרק שפותח את כל ספר התפילות הענק הזה, ספר תהילים, הוא בכלל לא מתחיל עם אלוהים. הוא לא מתחיל עם תפילות או בקשות, הוא מתחיל עם האדם. הוא קודם כל מניח את היסודות בתוכנו. השער לספר כולו הוא בעצם מראה. אז בואו נתחיל מההתחלה. הפסוק הראשון שאומר אשרי האיש, המילה אשרי היא מילה שיש לה משקל. אנחנו רגילים לחשוב על אושר בתור איזשהו פיק, התרגשות ממשהו שקורה לנו, אבל הפרק מתכוון שאשרי זה משהו אחר לגמרי. אשרי זה לא שמח, זה הרבה יותר קרוב למילה מאושר במובן של אישור פנימי. זו תחושה של הליכה ישרה, של כיוון נכון, זה האושר השקט של אדם שלא חי על אוטומט, שיש לו הלימה בין מי שהוא רוצה להיות לבין איך שהוא פועל וחי. ומה שמוזר שמיד אחרי ההצהרה הגדולה הזאת, אשרי האיש, הטקסט לא אומר לנו מה אותו איש עושה, אלא הוא מתחיל בלספר לנו מה הוא לא עושה. אשרי האיש שלא הלך, לא עמד, לא ישב. זה קצת מוזר להתחיל הגדרה של חיים טובים דרך השלילה. זה אומנם נשמע מוזר, אבל זה עמוק בצורה בלתי רגילה, מבטיחה לכם. כי לפני שאנחנו בונים משהו, אנחנו צריכים לפנות את השטח. הטקסט אומר שהצעד הראשון לחיים של בחירה הוא מודעות אקטיבית למה אנחנו לא מכניסים פנימה.
ומה שגאוני פה זה התהליך. הליכה, עמידה, ישיבה. זה לא סתם 3 מילים נרדפות. זו מפה דרכים של איך השפעה סביבתית משתלטת עלינו. אז מה זה בעצם אומר הליכה, עמידה וישיבה? זה מתחיל בהליכה. לא הלך בעצת רשעים. הליכה זה השלב החפיף, המקרי. אתה פשוט עובר ליד משהו, או שאת גוללת בפיד ואת רואה פוסט ציני, או שומעת רכילות במסדרון בעבודה. זה עדיין לא שלנו. זה איזשהו רעש רקע. אנחנו רק הולכים ליד. זה כמו לראות מהצד קבוצת וואטסאפ רעילה של מישהו אחר. אנחנו רואים את הדינמיקה, אבל אנחנו לא חלק ממנה. אנחנו רק עוברים לידה, חולפים על פניה. אבל אז מגיע השלב השני, והוא מסוכן יותר, עמידה. ובדרך חטאים לא עמד. אחרי שהלכנו ליד משהו מספיק פעמים, משהו גורם לנו לעצור. הסקרנות מתעוררת, אנחנו מתחילים להקשיב, הפוסט הציני הוא פתאום נראה לנו שנון, הרכילות הזאת נשמעת די מעניינת, אנחנו כבר לא צופים מהצד, אנחנו מתעכבים ונותנים לזה תשומת לב. זה השלב שבו רעיון חיצוני מתחיל כאילו לדפוק על הדלת שלנו. והשלב השלישי הוא השלב שבו אנחנו פותחים את הדלת הזו ומכניסים אותו פנימה. זה שלב הישיבה, ובמושב לצים לא ישב. ישיבה היא כבר אקט של קביעות, של יציבות. אחרי שעצרנו והקשבנו מספיק פעמים, אנחנו מתיישבים. אנחנו הופכים להיות חלק. מה שהתחיל בעצם כרעש רקע, הפך למוזיקה שמלווה אותנו, ובסוף הפך לחלק מהזהות שלנו. מושב לצים זה לא הכיסא בבית הקפה, זו תפיסת עולם. זו הנקודה שבה אימצנו את הציניות, את הייאוש, את השיח הרעיל, והפכנו להיות חלק ממנו. זה בעצם תיאור מדויק של איך רדיקליות עוברת בכל תחום, מאלגוריתמים ביוטיוב שמושכים אותנו הלאה והלאה, ועד לדינמיקה חברתית במקום עבודה. זה תהליך כל כך הדרגתי שאנחנו אפילו לא שמים לב אליו, עד שאנחנו כבר יושבים עמוק עמוק בפנים. אבל זה נשמע קצת פסיבי, לא? אנחנו פשוט נסחפים לתוך זה. איפה האחריות האישית שלנו פה? אז האחריות היא בדיוק מה שהפרק שלנו דורש. אשרי האיש. הוא זה שמפעיל מודעות בכל אחד מהשלבים האלה. הוא שם לב ליד מה הוא הולך. הוא מקבל החלטה מודעת ליד מה הוא לא עומד ומתעכב. הוא בוחר בקפידה איפה הוא יושב. האחריות היא לא למנוע מהרוח לנשוב, אלא לבחור האם לפתוח את המפרשים שלנו לרוח הזאת או לא. הזהות שלנו היא לא משהו שאנחנו נולדים איתו וזהו, אלא היא תוצר של אלפי בחירות קטנות שכאלה. איזה תוכן אנחנו צורכים? עם מי אנחנו מבלים? השאלה שכל אחד צריך לשאול את עצמו היא לא רק מה אני חושב, אלא איפה אני יושב רוב היום. אז החלק הראשון הוא בעצם על הגנה, על בניית חומות. אבל זה רק חצי מהפרק. אי אפשר לחיות רק מלהגיד לא. אם כך, מה כן? מה מגדיר את אדם יציב? הטקסט עובר מיד לצד השני של המשוואה. כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. וכאן יש מילה אחת שמשנה את כל התמונה. חפצו. לא חובתו, לא הציווי שלו, לא הפחד שלו, אלא הרצון שלו. החיבור למשהו גדול יותר לא מגיע מכפייה חיצונית, אלא מתשוקה פנימית. זו לא רשימת מכולת של עשה ואל תעשה. זו מערכת של ערכים ומשמעות שהאדם רוצה להתחבר אליה, שנותנת לו כיוון. אבל המילה תורה יכולה להיות קצת טעונה עבור אדם חילוני או מודרני. אז איך אפשר להבין אותה? ההצעה שלי, שנבין אותה בצורה הכי רחבה שיש. התורה היא המצפן הפנימי של כל אחד ואחת מאיתנו. מערכת העקרונות שלנו, האמת האישית של כל אחד ואחת מאיתנו. לכל אחד ואחת מאיתנו יש תורה כזו, גם אם אנחנו לא קוראים לה כך. זו מערכת ההפעלה שלנו.
והשאלה החשובה באמת היא האם זו מערכת הפעלה שבחרנו במודע, שהתקענו בעצמנו אחרי מחשבה, או שפשוט זו מערכת הפעלה שקיבלנו כברירת מחדל מההורים שלנו, מהסביבה שלנו, ובעצם מעולם לא עצרנו לבדוק אם היא באמת מתאימה לנו, או שאנחנו מנווטים עם ה-Waze של מישהו אחר ומשכנעים את עצמנו שבחרנו את הדרך. וזה מוביל אותנו לדימוי הכי חזק בפרק הזה, שממחיש את התוצאה. והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו ועלהו לא ייבול. וכל אשר יעשה יצליח. איזו תמונה יפה, וכמה שהפרטים בה מדויקים. שימו לב למילה שתול. זה לא עץ שצמח במקרה איפשהו. זה עץ שנשתל באופן מכוון, במקום הנכון, ליד מקור הזנה יציב וקבוע. פלגי מים. הכוח שלו נובע מהמיקום המדויק שלו, מהחיבור שלו למשהו עמוק וחי. אז בואו נשווה את זה לעידן שלנו. אנחנו חיים בתרבות של פריצות דרך, של הצלחה בין לילה. הפרק הזה מדבר על משהו הפוך לגמרי, על יציבות. אנחנו מחפשים ריגוש והפרק מדבר על עומק. הכוח של העץ הזה לא מגיע מדרמה חיצונית, הוא מגיע מהשורשים הבלתי נראים שלו. וזה מוביל ישירות להבטחה הגדולה של הפרק, וכל אשר יעשה יצליח. קל מאוד לקרוא את המילה יצליח, וככה מיד לחשוב על חשבון הבנק, על קידום בעבודה, על איזושהי תמונת ניצחון ברשת החברתית עם 1,000,000 לייקים. אבל זה מרגיש לי קצת שטחי. תהיה מחובר לעצמך ותהיה עשיר, לא נראה לי, זה באמת מה שהטקסט אומר לנו. לדעתי זה בדיוק ההפך. זו לא הבטחה לאושר חיצוני, זו אמירה ליעילות פנימית. כשאדם פועל מתוך המצפן הפנימי שלו, מתוך התורה שלו, הפעולות שלו מדויקות, הן לא מפוזרות, הוא לא מבזבז אנרגיה על דברים שלא מקדמים אותו. וכשיש דיוק פנימי כזה, אז באופן טבעי יש תוצאות. זה מזכיר לי שיחה שהייתה לי פעם עם מנהלת בחירה בחברה גדולה, שהודתה שהשנים הכי קשות שלה היו דווקא שהחברה שלה הייתה בשיא ההצלחה. כלפי חוץ, כולם ראו את הפירות, אבל היא הרגישה שהשורשים שלה, המשפחה שלה, הבריאות שלה, הערכים שלה, פשוט מתייבשים. ההצלחה היא מצב שבו הפירות והשורשים ניזונים מאותו מקור. ההצלחה היא תוצר לוואי, לא המטרה. ואז, כמו בכל סיפור טוב, אחרי התמונה האידילית הזאת של העץ, מגיע הטוויסט, הניגוד אחד. לוחן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. שוב, המילה הזו רשעים זורקת אותי ככה למקום מאוד מאוד שיפוטי, כאילו שמדובר פה באנשים רעים, וגם אני שואלת עצמי מה זה בכלל מוץ. וזו בדיוק הנקודה המרכזית. הרשע כאן הוא לא בהכרח אדם רע במובן המוסרי, והמוץ, בוא נבין אותו, הוא הקליפה חסרת המשקל של גרגירי התבואה אחרי שקוצרים את החיטה ומנפים אותה ברוח. אז הגרעינים הכבדים שמזינים אותנו נופלים למטה, והמוץ, הקליפה הריקה, מתעופף ונעלם. כלומר, הרשע בפרק הזה הוא לא אדם מרושע, אלא אדם ריק, אדם חסר שורש. זה לא עניין של טוב ורע, אלא של מלא וריק, של יציבות מול היסחפות. תחשבו על הדימוי של המוץ. כשיש רוח חזקה, המוץ נראה מאוד מרשים, הוא מתעופף גבוה, הוא יוצר ענן גדול, הוא עושה הרבה מאוד רעש ונראה מאוד דינמי ופעיל. אבל ברגע שהרוח נרגעת, מה קורה? הוא פשוט נופל לאדמה, הוא הופך לאבק. כל קיומו תלוי ברוח חיצונית. זה דימוי מושלם לחיים של תגובתיות. חיים שתלויים לחלוטין בדעת קהל, בטרנדים חולפים, בלחץ חברתי, כמו איש ציבור שמשנה את דעתו כל בוקר לפי הסקרים או איזשהו מותג שקופץ על טרנד ברשתות החברתיות בלי שום עמוד שדרה ערכי מאחוריו. יש בזה המון תנועה, המון רעש, אבל אין בזה שום דבר אמיתי. וזה מוביל לתובנה מאוד משחררת. לא כל מי שעושה הרבה רעש הוא באמת חזק. ולא כל מי שבאמת שקט הוא בהכרח חלש. לפעמים הרעש הכי גדול מגיע מהדברים הכי כלילים. וחסרי השורש כמו המוץ, העץ השתול לא צריך לצעוק כדי להוכיח את הקיום שלו ואת הנוכחות שלו. יש לו מקום יציב, שקט מעצם היותו. אבל אם אני מנסה לקשור את כל החוטים, מה כל זה אומר לנו היום? אז בואו נראה
פרק א' הוא לא באמת פרק ששואל את השאלה התיאולוגית במה אנחנו מאמינים. הוא שואל שאלות הרבה יותר ארציות, הרבה יותר יומיומיות ומעשיות. הוא שואל איך אתה חי, לאן הרגליים שלך לוקחות אותך, ליד מה את בוחרת לעצור ולהשתקע, איפה את שמה את תשומת הלב שלך. השאלות המכוננות שהפרק הזה מציב בפני כל אחד ואחת מאיתנו, הם למי אנחנו מרשים להשפיע עלינו, על מה אנחנו מבזבזים את המשאב הכי יקר שלנו, הקשב והזמן. ובסופו של דבר, השאלה הכי חשובה, איפה אנחנו בוחרים להשתקע? בתוך איזה מושב תודעתי אנחנו יושבים, ומה באמת מזין את השורשים שלנו? לא רק את הענפים והעלים שהעולם רואה. אלה לא שאלות של דת, אלה שאלות של החיים. וזה משאיר אותי עם מחשבה אחת אחרונה, שאולי אפשר לקחת הלאה. הפרק מתאר כל כך יפה את ההבדל בין העץ השגתול למוץ המתעופף, וזה גורם לי לחשוב אם השורשים הם מה שמזינים אותנו בסתר מתחת לאדמה, והפירות הם מה שהעולם רואה ומודד, ובאיזה שלב בחיים אדם מבין שהוא צריך רגע לעצור את המרוץ המטורף הזה אחרי עוד ועוד פירות, ולהתחיל להשקיע את הזמן והאנרגיה שלו בבריאות של השורשים שלו. מה אתם אומרים? אני מחכה לקרוא את התובנות שלכם בתגובות. ואם הסרטון הזה נגע בכם, תעבירו אותו הלאה. ותלחצו סאבסקרייב לעמוד שלנו כדי שבעצם תראו את שאר הפרקים והלימוד שנלמד כאן ביחד. תודה רבה.